בוקר טוב לכם צופי ערוץ כנסת, אתם על נדב מתווך, והיום נמצא איתי כאן ראש המועצה האזורית אפרת, עודד רביבי, שלום. מועצה מקומית. מועצה מקומית, מה שלומך? בוקר טוב, בסדר גמור. יופי, אנחנו נקצלו ישר לעניינים מה שנקרא, ב-1 ביולי השנה, ממש בעוד כחודש בדיוק, ראש הממשלה אמר שהוא יביא את החלת הריבונות, את תוכנית טראמפ, תוכנית המאה, לכנסת ולממשלה, ויתחיל למעשה לקדם את החלת הריבונות על יהודה ושומרון. לא שמעתי סימן שאלה, עד עכשיו הקראת רק סימני קריאה. אתה מחייך... לא, אני חושב שהתגובה הראשונית לדבריך היא שצריך לדייק. זה לא החלת ריבונות, זה החלת החוק הישראלי על חלק משטחי יהודה ושומרון. זה לא רק סמנטיקה, יש לזה גם משמעות משפטית, וגם כשמדברים בסוף על החלת החוק הישראלי, אז יותר קל להבין את המשמעות האופרטיבית של מה שראש הממשלה מתכוון לעשות. בסופו של דבר יש ביהודה ושומרון למעלה מחצי מיליון אזרחי ישראל, שמ-67 ועד היום חיים במצב זמני. החוק שחל שם במקרה הטוב הוא החוק הירדני, במקרה הפחות טוב הוא החוק האוטומני. חוק שחוקק לפעמים לפני 500 שנה, לא מתאים לכללי השוק, לא מתאים להתנהגות ולנורמות של היום, ולכן היוזמה הזאת בעיניי היא מבורכת. אתה יודע, אנחנו שומעים על הרבה אנשים מהציונות הדתית, מהמגזר אליו אתה משתייך, שהם דווקא מתנגדים לתוכנית הזאת של הנשיא טראמפ, כי בסופו של יום, בסופו של דבר, בסוף בסוף בקצה, אמורה לקום גם מדינה פלסטינית, ולכך הם מתנגדים. אם רוצים לסיבות להגיד לא, אין ספק שבתוכנית יש הרבה מאוד דברים שקשה לנו לבלוע. אין על כך שום ויכוח. יש הרבה דברים שלא לעוסים עד הסוף ולא ידועים כל הפרטים. אני מעדיף להסתכל על חצי הכוס המלאה, לאחר שיחות גם עם ראש הממשלה וגם עם אנשים בכירים מהממשל, אני מבין שמדינת ישראל יכולה לקבל בהזדמנות הזאת הרבה מאוד דברים שהתפללנו להם כמו. שנים רבות, כמו החלת החוק הישראלי, כמו הכרה של ארצות הברית באחיזתנו מבחינה משפטית, בחבלי ארץ שאנחנו מאמינים בצד האמוני, בצד ההיסטורי, בצד הצבאי שאנחנו צריכים, אנחנו מקבלים פה רוח גבית למשהו שאנחנו נאבקים עבורו כבר הרבה מאוד שנים, ולכן אני אומר, בוא ניקח כרגע את חצי הכוס המלאה. לגבי חצי הכוס הריקה, הדברים שקשה לבלוע אותם, צריך גם אותם לשים בפרופורציה. בעצם המתווה האמריקאי אומר, יש דברים שמדינת ישראל מקבלת היום. יש דברים שהרשות הפלסטינאית צריכה לקבל על עצמה, כדי להיכנס למסע ומתן שימשך כנראה סדר גודל שכארבע שנים, שבסופם אם הפלסטינאים קיבלו את כל התנאים המקדמיים והמסע ומתן יעלה יפה, אולי בסוף תהיה מדינה שכך מכנה אותה הנשיא טראמפ, אבל בסוף אנחנו מבינים שזאת מדינה ללא שליטה על גבולות, מדינה ללא צבא עצמאי, במידה מסוימת, איך אמר ראש הממשלה, זה פחות או יותר כמו הרשות הפלסטינאית היום, ואין בכך שום הבדל בין מה שיש היום. אז אתה אומר שזה למעשה כמו הרשות הפלסטינאית שתהיה היום, אתה באמת חושב שהפלסטינאים בסופו של דבר יסכימו לדבר כזה, ואם לא מסכימים לדבר כזה, איך אפשר לעשות את המהלך הזה חד צדדי בסופו של דבר? אז אתה כבר מתחיל לתת את כל הסיבות למה לנו כדאי להגיד כן. בסופו של דבר אנחנו מבינים שהתוכנית הזאת תוכננה ובאה לעולם על ידי ידידי ישראל הטובים ביותר. אני לא חושב שהיה בממשל בארצות הברית אי פעם נשיא כל כך אוהד. הצוות שמסביבו זה אנשים שאנחנו מכירים אותם, יודעים בדיוק מה הם עשו לפני שהם נכנסו לתפקידים הרשמיים שלהם, יודעים בדיוק באיזה צד פוליטי הם נמצאים. ואם זאת התוכנית שהם הביאו לשולחן, אנחנו מבינים שיש פה משהו שישראל יכולה להרוויח בו, ולכן חבל שאנחנו נהיה אלה שנגיד לו, בואו נתחיל את הטנגו ונראה לאן נתקדם. השאלה אם באמת, אתה יודע, כשעושים, חושבים על יתרונות וחסרונות, האם נכון ללכת ולהכיל ריבונות, עד כמה שזה טוב, אתה יודע, לכם, לתושבים ובכלל לישראל, השאלה אם החסרונות פיגועים לדוגמה, או באמת, אפשר לחשוב על כל כך הרבה דברים אחרים שיקרו בדרך לשם, או גם אחרי החלת הריבונות. מה היתרונות והחסרונות? מה עדיף יותר? כי ראש מועצה המקומית שדואג לתושבים שלו. העובדה שבצד השני, נכון להיום, ישנם אנשים שרוצים לראות בחיסולה של מדינת ישראל, זאת לא חדשה, ועל זה חבל לבזבז את זמן המסך של הצופים שלכם. אנחנו יודעים שהערבים לא חסר להם סיבות למה הם רוצים לקום לפעמים בבוקר ורוצים לרצוח אנשים חפים מפשע. אבל חלק מהמתווה בא ואומר שכדי להיכנס למסע ומתן, הרשות הפלסטינאית צריכה לקבל על עצמה דברים
כמו למשל פירוז יהודה ושומרון מנשק. זה אינטרס ישראלי שיהודה ושומרון יהיו מפורזים מנשק. אז זאת עוד סיבה למה כדאי לנו להיכנס. עכשיו, ההפחדות על פיגועים ועל סנקציות, היו אין סוף פעמים שאימו עלינו באין סוף דברים. גם במעבר של השגרירות, גם בהכרה של רמת הגולן. אני אומר עוד פעם, אם הם רוצים לקום בבוקר ולפגע, לא חסרים להם סיבות ונימוקים. האינטרס פה הוא לבוא ולנסות לקחת את מערכת היחסים צעד קדימה, ולראות אם אפשר לייצר מציאות טובה יותר ממה שאנחנו רואים. בוא נדבר על ראש הממשלה בנימין נתניהו, הוא מתראיין בסוף השבוע האחרון בחג השבועות, מתראיין לכלי תקשורת ימניים ששייכים גם למגזר, כמו מקור ראשון לדוגמה, ערוץ 20, הוא מתראיין אליהם דווקא בשבוע שבו הוא מגיע לבית המשפט המחוזי בירושלים בצלח הדין לפתיחת משפטו. אתה חושב שהתמונה שנתניהו רוצה שיזכרו זה לא התמונה שהוא עומד בבית המשפט, אלא התמונה של החלת ריבונות? אני לא יודע כרגע מה עובר בראשו של ראש הממשלה, אני חושב שהוא עתיר זכויות ועתיר הישגים במהלך כהונה הכי ארוכה של ראש ממשלה במדינת ישראל. אני חושב שאין לי ספק שאף אחד מאיתנו לא היה רוצה לראות את התמונה בבית המשפט בצלח הדין. זו תמונה שנכפתה עליו בהיבט הזה שהוא לא היה רוצה להגיע לשם עם כתבי האישום. הוא במישור האישי שלו משוכנע שהוא חף מפשע. אני חושב שאנחנו כאנשים שנמצאים כרגע בבית המחוקקים מחויבים לתת לו את חזקת החפות שכל אחד מאיתנו היה רוצה, ולכן זכותו לנהל את המשפט על פי החוקים ועל פי הכללים שקבע המשכן הזה כנסת ישראל. הווה אומר שגם לראש ממשלה על ספסל הנאשמים מומתר להמשיך לכהן כראש ממשלה, וזאת המציאות שבה אנחנו נמצאים. אני חושב שבסופו של דבר ספרי ההיסטוריה יוכלו לשפוט את ראש הממשלה על אין סוף החלטות שהוא קיבל במהלך שנות כהונתו, ואין לי ספק שגם בתחום הזה הוא היה שמח לראות שהוא הוביל להתקדמות ולא לקיפאון. כן, ואם הוא בסופו של דבר החליט שלא ללכת על תוכנית המאה של דונלד טראמפ, לא להכיל ריבונות, אתה עדיין תהיה בעדו ובעד ההחלטות שלו? או שעכשיו אתה תגיד לו, הלו אדוני, מה אתה עושה? לא, אני לא שופט אנשים לפני שאני שומע אותם. בשיח האחרון שלי עם ראש הממשלה, התוכנית היא להתקדם עם תוכנית המאה, להכיל אותה, ואנחנו רואים את זה גם בהסכמים הקואליציוניים, כמו שאתה הזכרת, החל מהראשון ליולי, יש לוחות זמנים ברורים, אנחנו יודעים שזה גם מסתנכן עם לוחות הזמנים של הממשל בארצות הברית. תהיה הערכת מצב מחודשת, יש שינוי כיוון של ראש הממשלה בגלל מידע שיגיע אליו, נשמע אותו ונגיב בהתאם. בוא נדבר על מפלגת ימינה, סיעת ימינה. הם הולכים לאופוזיציה, הם לא יהיו חלק, אתה יודע, מתוך הקואליציה, מתוך הממשלה, שיביא את אותו, את אותה תוכנית, את אותה החלת ריבונות. אתה חושב שהצעד שלהם היה נכון ללכת לאופוזיציה? תראה, אני באופן אישי תמיד ניסיתי להתמקם במרכז, לתמוך במפלגות גדולות, מתוך הבנה שאם אנחנו רוצים פה יציבות שלטונית, אנחנו צריכים לחזק את המפלגות הגדולות ולא את המפלגות הקטנות והסקטוריאליות. מפלגה של 6 מנדטים, בין אם זה מפלגת ימינה, או בין אם זה המפלגה שבראשה עמד אהוד ברק אחרי שהוא פרש ממפלגת העבודה, זאת אלה מפלגות שכל עוד הם לשון מוזניים, הכוח שלהם הוא הרבה יותר גדול מכוחם הפרופורציונלי בייצוג. וראינו אהוד ברק עם 6 מנדטים היה שר ביטחון והיה לשון מאזניים של הממשלה. פה נוצרה מציאות אחרת. ברגע שנחתם ההסכם הקואליציוני עם כחול לבן, ימינה איבדו הרבה מכוחם החסר פרופורציה, כי בסופו של דבר הם לא היו לשון מאזניים. אני אישית חושב שהיה טוב אם היו נכנסים לממשלה, אני חושב שיש להם מה לתרום בממשלה, בחרו לשבת באופוזיציה, חבל, כי אנחנו יודעים, בטח מול קואליציה כל כך חזקה, עם כל כך הרבה חברי כנסת, כוחה של האופוזיציה הוא יחסית חלש. אתה חושב שאולי כדאי שלא תהיה את מפלגת ימינה, אולי גם לא את מפלגת הבית היהודי, ולא שום מפלגה ששייכת, בוא נגיד, נקרא לכך, לציונות הדתית, שלא תהיה מפלגה מימין לליכוד, אלא שהציונות הדתית תהיה בתוך הליכוד? אני חוזר על תשובתי הקודמת. אני עודד רביבי באופן אישי בעד מפלגות גדולות ולא בעד מפלגות סקטוריאליות. אני חושב שזה יותר טוב לחברה, אני חושב שזה מבטיח יציבות שלטונית, אני חושב שזה מאפשר לממשלה לפעול. אני חושב שיש משהו פגום בעובדה שיש לנו כל כך הרבה רסיסי מפלגות שמתחברות לפעמים אפילו ללא בסיס אידיאולוגיה, וראינו את זה גם משמאל וגם מימין, ובסופו של דבר זה מאתגר את המערכת הפוליטית שכולנו עכשיו מביעים ביקורת על כמות השרים. ברור לנו שכמות השרים נגזרה מהעובדה שהיה צריך לרצות כל כך הרבה אנשים, כל כך הרבה רסיסי מפלגות, וגם חלק מהביקורת כלפי ימינה הייתה שבסופו של דבר מדובר ב3 מפלגות עם 4 מספרי 1, כי נפתלי בנט ואילת שקד, כן, כל אחד מהם היה מספר 1 של אותה מפלגה, ולהכניס 6 מנדטים
ולתת להם ארבעה תפקידי שרים, היה כבר יותר מדי. עודד, בוא נדבר על היישוב שלך, המועצה האזורית המקומית, המועצה המקומית, סליחה, המועצה המקומית אפרת, נכון? בפעם השנייה שאני כבר טועה בכך, המועצה המקומית אפרת, הם למעשה נתניאל בנט, רגע לפני שהוא עוזב את תפקיד שר הביטחון, הוא מביא לאישור תוכנית חדשה, שכונת איתם. בוא. מכפיל את כמות התושבים אצלך. מה קורה עם זה? איפה זה עומד? אפרת הוקמה בשנת 1983 עם תוכנית מתאר להיות עיר של 30,000 תושבים. היום גרים ב-16,000 תושבים, לא בגלל בעיות ביקוש, אלא בעיקר בגלל היעדר אישורים של דרג מדיני לשווק עוד קרקעות. אותה אדמה שבאמת נפתלי בנט זכה שבמשמרתו תחתם ההרשאה לתכנון, זה קרקע שנמצאת כבר בהליכים משפטיים למעלה מ-20 שנה, זה קרקע שכבר נמצאת על שולחן התכנונים של משרד השיכון, זה אינטרס של מדינת ישראל לבנות שם את אלפי יחידות דיור, מתוך הבנה שאפרת היא פרוור של ירושלים, היא חומת המגן של ירושלים בצד הדרומי, ובגלל מצוקת הדיור בירושלים רואים באפרת באמת פתרון. אז למה זה לא קרה עד עכשיו? אז זה חלק מהדברים שקורים בזכות שיתוף הפעולה בין נשיא אוהד לראש ממשלה ימני בתקופה כזאת, וגם החתימה הזאת של נפתלי בנט היא בסופו של דבר הליך שהמתין לפסיקות בגץ. הוא לא נולד היום קם שר ביטחון, קם ראש ממשלה, אומר היום אני רוצה לחתום על זה. זה הליך שנמשך, כמו שאמרתי, כבר כמעט 20 שנה. זכה נפתלי שזה יקרה במשמרת שלו, זאת לא החתימה האחרונה, יש עוד חתימות שצריכות לבוא בדרך, אבל בהחלט הכיוון ברור והרכבת עזבה את התחנה בעזרת השם ליעד טוב. עודד, אי אפשר שלא לדבר עם ראש מועצה, ראש עירייה, ולא לדבר איתו על הקורונה, על התפשטות נגיף הקורונה בישראל. באחד מהזמנים המועצה שלך, אפרת, היה בה את אחוז הנדבקים הגבוה ביותר, אחוז, לא המספר. איך טיפלתם באותם נדבקים? איך טיפלתם בזה שהיום האחוז הוא מאוד נמוך, ומספר הנדבקים גם אצלכם ביישוב מאוד נמוך? ואיך אתם מתכוננים לגל הבא שאולי יגיע? אפרת, כמו שאתה אומר, באמת כיכבה בראש הטבלאות של אחוז החולים לפי גודל האוכלוסייה. מבחינתנו לא התווכחנו עם הנתונים. החלטנו שאנחנו מסתערים עליהם. השלטון המקומי בכלל ובאפרת בפרט הבין שמדובר באתגר בסדר גודל של מלחמה. אנחנו באפרת, חלק מהסיבה שכיכבנו, okay, זה בגלל שאנחנו הקדמנו בדיקות, ידענו למשוך את ערכות הבדיקה מירושלים, להביא אותם לאפרת, לבצע בדיקה באפרת ולהחזיר אותם למעבדות, בקצב שבשלושה ימים הראשונים כמות הנבדקים באפרת, עיר של 16,000 תושבים, הייתה זהה לכמות כל הבדיקות שביצעו בירושלים, בירת ישראל, עיר עם למעלה ממיליון תושבים. ואז כשאתה עושה הרבה בדיקות, גם יש לך הרבה תוצאות חיוביות, ולכן הגענו למקום הראשון. כשהבנו שאנחנו נמצאים שם ויש חולים ויש סכנת הדבקה, גם הבנו שיש חשיבות בקבלת המידע איפה היו החולים. לא המתנו לנהלים של משרד הבריאות ולבירוקרטיה, הלכנו, החתמנו את החולים שכבר ידענו מי הם, כי אנחנו בעצם אלה שעשינו להם את הבדיקה. כן. החתמנו להם על טופס ויתור סודיות רפואית, עשינו תחקירים של המסלולים שלהם, וידענו לפרסם מסלולים בטווח של שעות, שלמשרד הבריאות זה לוקח 3-4 ימים. ובסופו של דבר, באחריות אישית של האנשים, במעורבות ומשמעת עצמית, הצלחנו להגיע למצב שיש לנו 0 חולים חדשים, וגם היום האזרחים מקפידים על הנהלים, שומרים על ההנחיות, וככה אנחנו מקווים שלא נתמודד עם חס וחלילה ההתפרצות שנייה. אז אתה אומר למעשה שאתם ממגרים את ההתפשטות אצלך ביישוב על ידי בדיקות, בדיקות, בדיקות וכמה שיותר בדיקות, שזו, אתה יודע, שיטה, תזה שונה ממה שבחירי משרד הבריאות אומרים. בסופו של דבר הם אמרו בידוד, פחות בדיקות. לא, מה שאני אמרתי זה, בימים הראשונים שהיה בעיה בביצוע הבדיקות, אנחנו באפרט הצלחנו להתגבר על מכשול בירוקרטי, ולבצע את הבדיקות באפרת ברמה כזאת שבאפרת בוצע אותה כמות בדיקות כמו בירושלים. זה נתן לי אחד מספר חולים יחסית גדול, ואז נכנסנו להנחיות של משרד הבריאות של בידוד. אני לא יודע ליזום בדיקות. משרד הבריאות קובע את מי בודקים, משרד הבריאות נותן ויזה לאותה קופת חולים, אז היה למגן דוד אדום, כן, כדי לבצע בדיקה לאותו חולה. אני לא יודע להתערב בשרשרת הזאת. אני ידעתי לעזור על בדיקות שמשרד הבריאות אמר שצריכות להתבצע ולא בוצעו בגלל בירוקרטיה. במילה, איך אתם נערכים לגל הבא אם יגיע? מבינים שאנחנו צריכים כל הזמן לחשוב מחוץ לקופסה, צריכים כל הזמן להיות ערוכים לכל תרחיש, ומבינים שבסוף מה שאנחנו נעשה
זה מה שיש, ועם זה נצליח, ולא ממתינים לאף אחד אחר, לא לעזרה, לא לסיוע ולא לחילוץ. עודד רביבי, ראש המועצה המקומית. למדת אפרת. משהו היום. תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה. ותודה לכם שצפיתם בנו, נהיה כאן גם מחר עם תיווח של נושא חדש. להתראות.